תדליקי. לא, אני לא רוצה לראות שום דבר לפני. טוב. טוב, פאק, אני לא יכול. שעלו הבילויים לאל תקוות ויתתקעו בארץ האבות בקדחת הם חלו פה, מחפשים אם הם סבלו פה אבל משהו לחש בלבבו אם זה טוב אם זה רע, מפטרת חזרה, מפטרת חזרה אם זה טוב אם זה רע, מפטרת חזרה, מפטרת חזרה שלום רב, השעה 6 והרי עיקר החדשות. המלחמה הסתיימה. ממש עכשיו בשעה 6 בדיוק. קיבלנו הודעה שזה יקרה, וזה קרה. זהו, די, נגמר, בלי חרטות. אפילו אני, איש חדשות 37 שנה, אומר לכם, זה חדשות שמתאים לי להגיד. וואו. בחדשות נוספות מחירי החלב שוב עולים, ומעתה היה אללה, מה זה המחיר הזה ב-90 אגורות? ומיד לאחר הפרסומות, מי הוא אותו סנאי שממיט אימה על גני תקווה? חשבתי שאני יותר שמחה. כן, אה? אבל מה במקום? ריקנות? כן, ריקנות. אבל כאילו, בלבול. בלבול, נכון, בלבול גם. טוב, בטח זה הגיוני אחרי כל כך הרבה זמן. זה חייב לא- להיות. תשאל את ChatGPT אם זה הגיוני. כן, הגיוני. זה הגיוני, כן. קטע שלא בדקתי קודם. או שאולי לא אמרו לנו משהו? למה לא בא דובר צה"ל ואמר לנו, אתם תרגישו ריקנות, אתם תצפו לשמחה, אבל היי, הופה, ריקנות. אני הולך להחליף חולצה. אוקיי. מרגיש לי שצריך משהו חגיגי יותר לזה. אולי את המכופתרת. אוקיי. את סבבה? מה, טוב לי, נעים לי, לא צריך. אולי נזמין אוכל? לא רעב. אולי כן כדי לחגוג אבל. זו הייתה הכוונה. בטח כל המשלוחים עמוסים עכשיו, כולם רוצים לחגוג. או שלא. אולי כולם מרגישים ריקנות? יודעת מה אומרים? אוכל ממלא ריקנות. תקשיב, החולצה יפה. כן? כן, את חושבת? אני אומרת. וואו, כיף שאת אומרת. כשמגיע אז מגיע, ארנון. לא. לא מין, לא. איכשהו הרגיש לי שאמורים לחגוג עם מין. לא, רגע, אולי פשוט לא אמורים לחגוג. כאילו, זה שמח והכל, אבל עלה פה חרא ממש הרבה זמן. כמה? 8-10 שנים? נראה לי 3. מה זה משנה? זה היה הרבה, וזה נגמר, אז אולי לא צריך לחגוג, אולי דווקא שמחה שקטה. יש כאלה שחוגגים. וואו! סליחה, חשבנו אולי מוזיקה שמחה, אולי צריך לחגוג עם מוזיקה שמחה, אבל האמת שאנחנו מרגישים בעיקר ריקנות! גם
לצאת. אוקיי, איזה אנשים? אנשים טובים, כאלה שיבינו אותנו. כן, כן, כן. היי, רוצים לבוא אלינו? שלח לכל האנשים הטובים. מה יש, מאמי? את לא מוצאת את עצמך? לא ממש. אבל רצית אנשים. כן, רציתי. ובאו. באו, אכן באו. ואת עדיין לא שמחה? לא, לא ממש, כי הכל רגיל, רגיל מדי. אותם חיבוקים, אותם דיבורים, אותם ריבים רגילים. ניצחנו! ממש לא ניצחנו. ניצחנו! לא, ניצחנו! ואז זה מתחזק כשהוא מדבר על אמונה. לא, המלחמה נגמרה ולי לא קרה כלום. יש אלוהים? והטמבל כצפוי מציע לחגוג את סיום המלחמה עם אורגיה. מה עם איזה אורגיה טובה? בכל זאת, נגמרה המלחמה. מה פתאום אורגיה? אורגיה עושים שסוף העולם מתקרב, לא אחרי. עכשיו זה הזמן לחשוב על העתיד. הכל רגיל, הכל רגיל, כאילו אנחנו אמורים לחזור לחיות, כאילו לא קרה כאן שום דבר. ואני לא יכולה ככה, אני לא יכולה להתנהג כאילו זה סתם משהו שנגמר. כאילו היה פה עכשיו סתיו, חורף, קיץ, אביב, ככה 10 פעמים, זה לא. חשבתי 8. אני חשתי 5. מה, תגיד, מה זה חשוב? זה היה, זה נגמר. אני לא יודעת מה לעשות עכשיו, תגיד, די, זה לא נעים לי. אולי אין מה לעשות. אולי זה כמו אסון טבע, כן? היה, נגמר, עכשיו צריך לתקן. כאילו שעבר פה איזה הוריקן. הוריקן של חרא אולי? הוריקן של חרא. אני רוצה לרקוד. מרגיש לי טוב לרקוד. Ecstasy, my limousine. Ketamine, my teenage dream. And LSD, my sweet 16. Cocaine is my gasoline. Ecstasy, my ובכל זאת אורגיה! שלום. LSD, my sweet 16. סליחה, אני ממש מתנצלת, אני לא מתלבשת. מהר להתלבש. אני פשוט לא מחפשת לחגוג, ואני גם לא מחפשת להיות עצובה. אני מרגישה שאנחנו צריכים ללמוד כאן שיעור ממשי. אני חושבת, לא רגע, אני מתנצלת, אני לא חושבת, אני דורשת שמשהו ילמד מכל 8 שנים האלה. 5. די, מה זה חשוב? ארנון, אתה איתי בזה? בטח שאני איתך, מאמי. כן? בטח שאני איתך, בוא בצלם. חייבים ללמוד פה שיעור. חייבים ללמוד פה שיעור. אני רק אגיד קודם שאני לא ממש בטוח מה השיעור. יואו, איזה הקלה. כן? לא חשבתי שרק אני לא יודע מה השיעור. לא, גם אני הרגשתי טיפשה. למה אני לא יודעת מה השיעור? אבל אם כולם לא יודעים מה השיעור, אז זה הרבה יותר שמע. כן, זה הקלה, יודעים, צרת רבים, חצי נחמה, חצי נחמה, כן. בדיוק. כן. מלגה. כן? אין לי כלום, חשבתי שאולי איזה אתוב יעזור, אבל לא עזר. מאכזב? אולי יש משהו בטלוויזיה, אולי מישהו נתן טיפ. אז בעצם מה שאתה אומר שהמדינה כולה צריכה להתכונן ולהיערך. בהחלט, להתכונן להיערך, ולא פחות חשוב מכך להיות מוכנים. אני חושב שזה אותו דבר כמו להתכונן. נסכים שלא להסכים. טוב, נו, כרגיל, כולם טוחנים מים. אומרים הכל ולא אומרים כלום. אני רוצה... מסיבה! לא, ממש לא. אבל קיבלתי הודעת וואטסאפ ויש מסיבה וכולם יוצאים. כן, מסיבת רחוב, כולם יוצאים. מגניב. לא, אני לא יוצאת. אני רוצה שיעור ממשי, אני רוצה לכעוס, אני רוצה ללמוד. כן, אבל
אבל אי אפשר ללמוד עם מוזיקה ברקע? לא, שום מוזיקה, שום מסיבה. אז מה במקום? נראה לי שאני יוצאת להילחם. Go for it. במי? ברעים. במי שעכשיו הם הרעים. להילחם ברעים כדי לנקות את כל מה שנשאר רע. עוד מלחמה? עוד מלחמה. לא, נו. אני לא, נו. לא, רגע, תן לי שנייה להסביר. לא, תקשיב, אני לא בטוב, אני לא רואה איך אני חוזרת להיות שמחה. כאילו, היו רגעים במלחמה הזאת שהייתי שמחה, אבל זה שמחה בנמוך. אני כמו תנור גז שהתקלקל לו המקסימום ואין לו יותר דרגה 10. ומה שהיה פעם 10 אז עכשיו הוא 8. ואני לא יכולה להיות 8, אני רוצה את ה-10. ואתה יודע, אני לפחות רוצה להגיע ל9. ובשביל זה אני צריכה לראות. אני מרגישה את זה, פאק, אני מרגישה את הכעס, אני מרגישה את החיבור הזה שבא מתוך הכעס, ואותו אני רוצה לנצח את כל מה שנשאר רע, ולצאת מהצד השני נקייה יותר, לצאת עם אחד, חזק, שמח. ואם אני לא בא איתך לזה? אני אשמח אם תבוא. ואם אני לא בא איתך לזה? אני אשמח אם תבוא. אוקיי. אז הנה השני סנט שלי, האינפוט שלי אם תרצי, כן? אני אוהב לבלות, כן? אני תמיד אהבתי לבלות. אנחנו כאן ופוף, מיד נעלמים. ו10 שנים, אולי 8, אולי 5, אני בבית. אני יוצא החוצה, אני פוחד מהשמיים. אני לא רוצה את זה יותר. אני רוצה לצאת, לבלוע, לרקוד, לצאת מעצמי. אני רוצה שתבוא איתי לזה. אני רוצה שנשכח לרגע, שנפסיק לחשוב כל הזמן מה נכון. אני מבקש שנזכר מי אנחנו. גם אם צריך המון סמים כדי לשכוח קודם מה ראינו. ואם אני לא באה איתך לזה? אני ממש אשמח אם כן. ואם אני לא באה איתך לזה? אני ממש אשמח אם כן. טוב, אני עם הסמים והלשכוח. כן, גם אני בעד מסיבה. אני דווקא בעד מלחמה. כן, גם אני בעד מלחמה. נכון? עד עכשיו היינו במלחמת אין ברירה, עכשיו נתחיל מלחמת יש ברירה. אבל לי יש ברירה, מסיבה. לא, זאת לא ברירה שמתאימה לי. בואו נעשה הצבעה. מה? מי בעד מלחמה? נו. אוקיי. מסיבה! טוב, זה תיקו. לא, הוא הצביע ולא ספר. תיקו זה תיקו. חברים, זה תיקו, וזה נושא מאוד חשוב שלא מכריעים אותו בתיקו. אז מה עושים? יש רק דרך אחת להכריע. אליהו מספריים המנצח בין 2, 1, 2, 3! 1, 2, 3! 1, 2, 3!
מה, סליחה, איך הולך? סבבה. סבבה פלוס אפילו. יופי, זה טוב. יופי. אני צריך כן? להגיע לצד השני. איך את מרגישה? משהו. אני מרגישה משהו. אהובה? תשמרי על עצמך. גם אתה. אהוב.